נדב שואל, למה הקדוש ברוך הוא יצר אותנו עם יצר הרע ולא מושלמים? זה מרגיש לי כמו משחק. נדב, שאלה נפלאה. למה באמת הקדוש ברוך הוא יצר לנו את היצר הרע? אז את האמת, הקדוש ברוך הוא לא יצר לנו את היצר הרע. אנחנו יצרנו את היצר הרע של עצמנו. כשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, לאדם הראשון לא היה יצר רע. כן היה בו קצת חיסרון. אני רוצה להסביר, מה זה יצר הרע? יצר זה היצרים הטבעיים שיש לנו. כן, יש לנו יצרים בשביל אכילה, שתייה, שימור הגוף וכל מיני יצרים, גם כן רוחניים ונפשיים, על שאיפות עתידיות שאנחנו רוצים להתקדם ולהצליח בחיים. אבל רע, רע זה מלשון חסר. כן? גשר רעוע זה גשר חסר. כן? לגרוע מדבר מסוים זה להחסיר ממנו. רע פירושו חסר, וטוב פירושו שלם. יצר הרע זה יצר של חיסרון. אומר לנו רבנו הרמח"ל, רבי משה חיים מצאטו, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו מושלם עם טיפלה של חיסרון. למה? בשביל שהאדם בעצמו יוכל להשלים את אותו חיסרון. בא האדם הראשון, וההשלמה של אותו חיסרון, שהאדם הראשון היה צריך להיות שותף על ידי ההשלמה הזאת, שותף במלאכת הבריאה, הייתה לא לאכול מעץ הדעת. מצוות לא תעשה אחת, ופרו ורבו מצוות עשה אחת. המצוות לא תעשה שלא תאכול מעץ הדעת, גרמה בעצם לאדם הראשון להכניס את הרע לבפנים. עץ הדעת, כמו שהוא כתוב בתורה, הוא כתוב עץ הדעת טוב ורע. לא כתוב באף מקום עץ הדעת, וזהו. אלא גם בפרק א', גם בפרק ב' של ספר בראשית, כתוב עץ הדעת טוב ורע. מלמד אותנו בעל התניא, מה זה דעת? דעת זה מלשון חיבור, כמו ואדם ידע את חווה אשתו. התחבר. כך גם לגבי עץ הדעת טוב ורע. החיבור של הטוב והרע. מתי שאדם הראשון היה לפני חטא אדם הראשון, לפני האכילה מעץ הדעת, לא הייתה לו בחירה בין טוב לרע. למה? כי הרע היה חיצוני לו, לא היה לו רע פנימי בכלל. זה שהיום אנחנו בוחרים בטוב. בן אדם עכשיו רוצה לאכול צ'יזבורגר, והוא נמנע ולא אוכל. זה מעלה שהוא בוחר בטוב, זה מעלה, וזה גם מלמד על חיסרון גדול. למה? כי בשביל לבחור לא לאכול צ'יזבורגר, צריך שתהיה לך נטייה טבעית כן לאכול צ'יזבורגר. בשביל לבחור לא לרצוח, אם אתה צריך לבחור לא לרצוח, זאת אומרת שיש לך נטייה טבעית כן לרצוח, ואתה צריך להתאמץ ולהתעלות על עצמך בשביל לא לרצוח. זה מלמד על חיסרון מאוד מאוד גדול שיש באדם. ולכן, הקדוש ברוך הוא, הוא לא עשה אותנו חסרים כאלה. החיסרון הזה נוצר אך ורק אחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, ואז הרע נכנס בתוכו, ומעכשיו הוא פתח לנו 6,000 שנה שבהם אנחנו צריכים לתקן את הקלקול שהוא בעצמו עשה בשביל לחזור לאותו מצב שהיה קודם החטא. אבל הגמרא במסכת סוכה בדף דון ב' אומרת שלעתיד לבוא שהקדוש ברוך הוא עתיד לשחוט את היצר הרע, זאת אומרת לבטל את החיסרון שקיים בבריאה, את החיסרון שקיים באדם, ולהחזיר אותנו בעצם לאותו מצב שהיינו קודם חטא אדם הראשון. אז כתוב שהצדיקים בוכים באותו זמן. למה הם בוכים? כיוון שכל זמן שהיצר הרע כן נמצא בתוכנו, יש פה מעלה גדולה שאנחנו קונים קניין עצמי של כל מעלה שיש לנו. בהתחלה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא אותו מושלם. הקניין הרוחני שהוא צריך לעשות היה מועט מאוד. אף על פי כן, הוא הובטח לו אחרי המעט הזה שהוא כן מקיים, הוא קבל שכר אינסופי ושתכלית הבריאה בשביל שהקדוש ברוך הוא רצה להענג את האדם הראשון ולתת לו, מה זה את האדם הראשון? כל האנושות שיצא ממנו, לתת לנו אך ורק נחת ועונג ואושר ושמחה, וזה גם, אנחנו מבינים באופן טבעי שזה תכלית החיים, כי אנחנו כולנו שואפים להתענג, שואפים ליהנות מהחיים. אנחנו מבינים שזה תכלית החיים, ולשם אנחנו, בגלל זה אנחנו הולכים לעבודה, בגלל זה אנחנו מתחתנים, בגלל זה אנחנו אוכלים, בגלל זה אנחנו שותים, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו טוב ולהתענג, אז אנחנו מבינים שזה תכלית הבריאה. אדם הראשון, התיקון שלו הראשוני, ההתגברות הראשונית שלו הייתה מאוד קטנה. עכשיו שיצר הרע כבר נמצא בתוכנו, כל התגברות שאנחנו עושים היא סוחבת אחריה קושי מאוד גדול. וברגע שיש קושי של התגברות, יש גדילה של המצב הרוחני שלנו. כל התגברות, כל מעלה רוחנית שאנחנו צוברים בעצם, שזה התגברות השכל האלוקי על הנפש הבהמית, על החומר האחור שלנו, זה גורם לנו לגדול. כמו בחדר כושר. ככל שאתה מרים משקל יותר גדול והוא יותר מתנגד לשריר, ככה הוא מפתח את השריר ומגדיל אותו. כך, ככל שהחומר יותר אחור ואנחנו נמצאים עם יצר רע יותר גדול, כך כל התגברות עליו מגדילה את המצב הרוחני שלנו. והגמרא שם אומרת שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו.
כי זה, כנגד זה עשה האלוקים. ככל שבן אדם עולה במדרגות הרוחניות שלו, היצר הרע גם כן עולה יחד איתו. למה הוא עולה יחד איתו? א', בשביל שתהיה לנו בחירה. ב', כי ברגע שהוא מתגבר עליו, כל התגברות כזאת היא בונה אותו ומפתחת אותו ומעלה אותו לעוד מדרגות גבוהות יותר. ואם הוא יישאר למטה, אומר לי ככה, אם בן אדם יישאר עם משקולות של 5 קילו במשך כל החיים שלו, הוא לא יוכל לפתח, הוא לא יתנפח, הוא לא ייצור לעצמו שרירים ככה גדולים וחזקים, בדי בילדר הוא לא יהיה. אבל אם כל פעם כשהוא מצליח והוא מתגבר והוא נהיה לו יותר כוח, אז הוא מוסיף במשקל, ככה הוא הולך ומתקדם. זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות שיהיה בנו יצר הרע, ואחרי שהוא כבר הגיע אלינו, אנחנו יכולים לנתב אותו. גמרא מסכת קידושין אומרת, נסיים בזה, בראתי לך יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. מה זאת אומרת תורה תבלין? אז הפירוש הפשוט הוא שהדבר היחיד שיכול לעזור לנו נגד יצר הרע זה לימוד התורה. כשאדם קובע עיתים לתורה והוא יושב והוגה בתורה תמיד, אז זה נותן לו כלים להתגבר על היצר הרע. כי היצר הרע הוא אש ואנחנו בשר ואין בשר יכול לגבור על אש, אבל התורה היא גם כן אש. מימינו אש דת למו. אז עם התורה כן אפשר להתגבר על היצר הרע. אבל תורה נקראת תורת תבלין. התורה לא אמורה לבטל את היצר הרע. היא אמורה להשתמש בו. היא אמורה לרתום אותו לעבודת הבורא. בגלל זה כתוב אצל דוד המלך שהוא הפך את היצר הרע שלו לטוב. ואנחנו אומרים את זה כל יום בקריאת שמע. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אומרת הגמרא מסכת ברכות, מה זה לבבך? בשני יצריך, שני לבבות שיש בך. גם ביצר הטוב וגם ביצר הרע. כי יצר הרע תכליתו להירתם ולהביא אותנו לפסגות ומעלות שלא היינו יכולים להגיע בלעדיו. אבל בשביל שהוא ייקח אותנו למעלה ולא יוריד אותנו למטה, צריך את הטבלון, צריך את הטיבול. מהו? התורה. כשאנחנו מכניסים ליצר הרע את התורה, אנחנו משתמשים בו בשביל לעלות ולהתעלות. תודה רבה לך על השאלה הזאת. Thank you.